ואתם תראו, יהיה לכם ברכה גדולה. אני אומר לכם, אין לי צל של ספק, מי שיהיה זריז, זריז ונזכר. עבודה, יש אנשים אומרים לי, הרב, אני לא יכול בעבודה. אל תעזוב את העבודה. תחפש עבודה אחרת. תמצא, תעזוב. למה? תלך תשב בבית, כיף לשבת בבית. יש אנשים, 8 חודשים, 9 חודשים, 10 חודשים. הוא כל היום קם בבוקר, אשתו מארגן, הוא רץ על העבודה, הוא מארגן את הילדים, הוא השתבח שמו לעד. עושה דווארות, מסתובב, מסתובב, מסתובב. הוא בא, מחפש עבודה, אומר, 8 בבוקר צריך להיות פה. אתה נורמלי? 8 בבוקר? זה לא מכיר את השעה הזו בכלל, זה מוקדם מדי, עזוב. אז הוא ככה נמרח ונמרח ונמרח, הרב, השם סגר לי את כל הברזים, פתח לך נשמה, כל הברזים פתוחים, אתה דואג כל פעם בו, לא מפותח הברז, אתה סוגר לו, אומר לו, לא, לא, לא צריך, לא צריך. תתחיל ב5,000 שקל בחודש, תראה לקדוש ברוך הוא שאתה זריז, הוא יפתח לך גם את ה50,000 שקל בחודש. תקום על הרגליים, ידך רוצים איתה עשיר, זה בקטע של הכסף. אני מדבר גם בקטע העצמי שלי. אתם עובדים על עצמכם? או שאתה אומר, אני אלך לשיעור של הרב יגאל, אני אקבל קצת תורות, אני אלך לשיעור של הרב שרביט, אני אקבל קצת תורות, אני אלך לשיעור של הרב פלוני אלמון, אני אקבל קצת תורות, אחזור הביתה. מה נראה לכם, שהרב יכול לעשות לכם את העבודה? אתם עובדים על עצמכם? כל אחד ואחד, אחד, כל אדם בעולם ששומע אותי, אתה מנסה להיות טוב יותר, צדיק? אתה מנסה להיות חייכן יותר? אתה מנסה להיות חייכן יותר?